פרק ו' האוכל תרומה שוגג, משלם קרן וחומש. אחד האוכל ואחד השוסה, ואחד הסך, אחד תרומה טהורה, ואחד תרומה טמאה, משלם חומשה וחומש חומשה. אינו משלם תרומה, אלא חולין מסוכנים, והם נעשים תרומה. והתשלום אין תרומה. אם רצה כהן למחול, אינו מוכל, בייז פס ישראל שאכלה תרומה, ואחר כך ניסס לכהן. אם תרומה שלא זכה והכהן אכלה, משלם אז קרן וחומש לעצמה. ואם תרומה שזכה והכהן אכלה, משלם אז קרן לבעלים וחומש לעצמה. מפני שאמרו, האוכל תרומה שוגג, משלם קרן לבעלים, וחומש לכל מי שירצה. גמול, המאכיל אס פועליו, ואס אורחיו תרומה, הוא משלם אס הקרן, והם משלמים אס החומש. דברי רבי מאיר, וחכמים אומרים, הם משלמים קרן וחומש, והוא משלם להם דמי סעודסן. דלד, הגונב תרומה ולא אכלה, משלם תשלומי חפל, דמי תרומה. אכלה, משלם שני קרנים וחומש, קרן וחומש מן החולין, וקרן דמי תרומה. גנב תרומה סקדש ואכלה, משלם שני חומשים וקרן, שאין בהקדש תשלומי חפל. היי, אין משלמין מן הלקט ומן השכחה ומן הפאה ומן ההפקר. ולא ממעשר ראשון שנתלס רומסו, ולא ממעשר שני והקדש שנפדו, שאין הקדש פודה אס הקדש, דברי רבי מאיר. וחכמים עתירין באלו, וב, רבי אליעזר אומר, משלמין ממין על שאינו מינו, ובלבד שישלם מן היפה על הרע. רבי עקיבא אומר, אין משלמין אלא ממין על מינו, לפיכך אם אוכל קישואין של ערב שביס, ימתין לקישואין של מוצאי שביס, וישלם מהם, ממקום שרבי אליעזר מקל, משם רבי עקיבא מחמיר. שנאמר ונסן לכהן אס הקודש, כל שהוא רוי להיוס קודש, דברי רבי אליעזר. ורבי עקיבא אומר, ונסן לכהן אס הקודש, קודש שאכל.